פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. בשעה 11 לפני הצהריים הטלפון שלי צלצל. אני ראש ישיבה, אמר לי האיש מהעבר השני של הקו, ויש אצלי בישיבה בחור בן 16 שהבוקר נודע לי שכבר כמה שבועות שהוא לא שומר שבת. תוכל להיפגש איתו, הוא שאל, יש לו שאלות באמונה, והוא אמר לי שהוא מוכן לדבר רק איתך. אשמח מאוד להיפגש, אמרתי לו, השאלה היא רק מתי. מצד אחד הלילה אני טס לחול, וכעת אני יוצא להרצאה בבאר שבע ולאחריה באשקלון. מצד שני, אם ניפגש רק אחרי שיחזור מחול, זה יקרה רק אחרי שבת, ואותה הוא כנראה יחלל, ואת זה אני לא יכול לקחת על הכתפיים שלי. נו, אמר לי ראש הישיבה, אז שהבחור יצטרף אליך לנסיעה לבאר שבע, זה אפשרי, תוכלו לדבר בדרך. זה בסדר גמור, אמרתי לו, רק שאני יוצא להרצאה כעת. לא נורא, אמר לי ראש הישיבה, אנחנו כבר נמצא אותך בדרך. ואז חברים, כשהבחור נכנס לרכב והציג בפניי את השאלות שמעסיקות אותו, הבנתי מהר מאוד את הכיוון ושאלתי אותו אם הוא רצה להיפגש איתי או שמישהו רצה בשבילו, והבחור חייך בביישנות. אתה צודק אהרון, הוא אמר, זה לא אני שרציתי, זה ראש הישיבה שרצה. נו, אמרתי לו, אז אם הוא רצה, למה אתה נפגש איתי ולא הוא? שאלה טובה, אמר לי הבחור, את זה אתה צריך לשאול אותו. בסדר, אמרתי לו. אז אין טעם שנדון בשאלות שלא רצית לשאול, רק כי ראש הישיבה רצה שתשאל, כי שאלות שלא רוצים לשאול, לא שואלים, ואם לא שואלים, לא עונים עליהם תשובות שלא רוצים לענות. אבל אם אתה כבר כאן, אתה מוזמן להתרווח בכיסא עד שנגיע לבאר שבע, ומשם אמרתי לו, תוכל לקחת אוטובוס לאן שתרצה. מה אמר לי הבחור? לא אכפת לך שאני מחלל שבת? אני כבר בין כה וכה כאן, אז מה זה משנה אם רציתי או לא רציתי? למה אתה לא עונה לי על השאלות שלי? אכפת לי מאוד, אמרתי לו, שאתה מחלל שבת, אבל למרות שאכפת לי, אני לא מעוניין לדון איתך בשאלות שלך. כי אתה לא מחלל שבת בגלל השאלות. אתה שואל שאלות בגלל שאתה מחלל שבת, ואני לא רוצה לאפשר לך להרגיע את המצפון שלך. אני לא רוצה לתת לך את האפשרות, אמרתי לו, להגיד שלא ענו לך על השאלות שלא רצית לשאול, ולאפשר לך לחלל שבת בלי נקיפות מצפון. הבחור לא אהב את התשובה, אבל למרות שהגענו לבאר שבע, הוא נשאר לחכות לי למרות אי הנעימות, לא בגלל שאני רציתי וגם לא בגלל שהוא רצה, אלא בגלל שהוא גר בנתיבות, כך הוא סיפר, ואמרתי לו שאם הוא ימתין עד אחרי ההרצאה בבאר שבע, אוכל להוריד אותו בנתיבות, קרוב לבית, בדרך לאשקלון. ואז, כשהגענו לנתיבות, הורדתי אותו במרכז העיר, ובגלל שנותר לי זמן פנוי עד להרצאה הבאה, חיפשתי עמדת טעינה כדי לטעון את הסוללה של הרכב. אז ככה, העמדה הראשונה לא הייתה פעילה, וכך גם השנייה, ואז אחרי עוד כמה סיבובים נוספים לפני שאני מתייאש, מצאתי אחת שעדיין עובדת, חיברתי את המטען וישבתי ברכב כדי להכין שיעור. ואז מישהו נקש לי בחלון. עמד שם בחור עם דמעות בעיניים. אני לא מאמין שאני פוגש אותך, הוא אמר. זה לא יכול להיות, אתה אהרון לוי, נכון? אני לא מאמין, אני חייב טובה ממך, בבקשה אל תגיד לי לא. מה אתה רוצה? שאלתי. 2 דקות מכאן אמר לי הבחור, אמא שלו יושבת שבעה על אח שלה, והיום זה השבעה, והוא הנפטר היה איש חסד גדול. תסכים לבוא לדבר שם, תהיה גם תפילת מנחה אחר כך. בסדר, אמרתי לו, בסדר, אני אבוא, אבל למה אתה בוכה? את זה כבר אמא שלי תסביר לך כשתגיע, אמר לי הבחור. כשהגעתי למושב, אמא של רועי יצא מהבית לקראתי, והסיפור חזר על עצמו. זה לא יכול להיות, היא אמרה, איך הגעת לכאן? אתה לא מבין איזו השגחה פרטית. היא סיפרה לי, יושבים 7 על אח שהיה חולה הרבה זמן, ובחודשים האחרונים כשהמצב הידרדר והמשפחה הייתה מרוסקת לחלוטין, חיפשנו מישהו שיגיע לחזק אותנו, והנפטר, שמאוד אהב להקשיב להרצאות שלך, ביקש שיתקשרו לארגון ערכים ויבקשו שדווקא אתה תגיע. הבעיה היא שכמה ימים לפני ההרצאה פרץ מבצע מגן וחץ, וההרצאה התבטלה ברגע האחרון והיא לא התקיימה. וכעת, ביום האחרון של השבעה שלו, אתה מגיע לכאן? זו השגחה פרטית, היא אמרה, אין לי דרך אחרת להסביר את זה. בטח גם לא קרה לך אף פעם שנפטר יזמין אותך לשבעה שלו. את צודקת לגמרי, אמרתי לה, אם היית יודעת כמה דברים היו צריכים להתחבר כדי שאני אגיע לכאן, היית מבינה שזו אכן השגחה פרטית גלויה. בדרך כלל, אני לא מוסר, אמרתי לה, יותר מהרצאה אחת ביום,
והיום מסרתי. ונוסף לכך, הבוקר ביקש ממנו מישהו להיפגש עם התלמיד שלו, ורק בגלל ההרצאה הנוספת שאני לא מוסר בדרך כלל, לקחתי אותו איתי, וכל זה רק כדי להוריד אותו בנתיבות. אלא שכדי לפגוש את הבן שלך בנתיבות זה לא הספיק. הקדוש ברוך הוא סידר ששתי עמדות טעינה לא יהיו בשימוש רק כדי שאני אגיע לשלישית, ואז הבן שלך יפגוש אותי. ואם תוסיפי לכך את העובדה, כפי שהבן שלך סיפר, שזו הפעם הראשונה שהוא הולך לעשות קניות בסופר, תקבלי צירוף מקרים בלתי אפשרי, שבלעדיו לא הייתי מגיע לכאן. ואז, כשנכנסתי לאוהל של האבלים, דיברתי בפניהם על ההשגחה פרטית ועל זה שדברים בעולם לא מתרחשים סתם, וסיפרתי להם על השתלשלות האירועים שהובילה אותי אל ההרצאה בשבעה שלהם. ואז כשיצאתי, ניגש אליי הבן הצעיר של הנפטר וביקש לשאול שאלה. זה יפה מאוד מה שקרה, הוא אמר לי, וסיפרת את זה גם יפה, ואני מסכים שרצף האירועים הזה באמת לא יכול להיות מקרי. אבל איך תסביר את העובדה, אהרון, שאירועים כאלה של השגחה פרטית נדירים כל כך? אם יש השגחה פרטית, אז למה רוב הזמן לא רואים אותה? למה ברוב המקרים רואים חס ושלום את ההפך? אתה יודע, אהרון, כמה התפללנו על הנפטר שכל כך רצה שתגיע להרצות אצלו? אתה יודע איזה בעל חסד הוא היה? תגיד אתה, לאן הלכו כל התפילות שהתפללנו עליו? מה קרה לכל הקבלות הטובות, הצדקה שהוא נתן? איך זה שכלום לא עזר? אתה מבין? לא את ההשגחה הפרטית אנחנו רואים אחרי שהוא נפטר, אלא את ההפך. למה לא ראינו אותה כשהוא היה חולה? למה אז לא רק שלא ראינו השגחה פרטית, כמו שאמרתי לך, ראינו הפוך? אתה יודע, אהרון, כמה אנשים התחילו לשמור שבת רק כדי שהוא יבריא? זה מה שמפריע לי. אתה יודע כמה מקרים שלא רואים את ההשגחה יש, וזה לא שאני כופר, הוא אמר, אני באמת רוצה להבין, אני אדם מאמין, אבל אתה יכול להסביר לי למה פעם אחת יש השגחה ו10 פעמים לא רואים אותה? אני יכול לנסות, אמרתי לו, הבעיה היא שכשאדם בצער, הלב שלו גובר על השכל, והלב, הטבע שלו שהוא לא שואל שאלות, הוא מרגיש, ולכן אם אתה שואל מהלב, זו לא שאלה, זה כאב, ועל זה אני לא יכול לענות, אבל אם תסכים להתנתק ולו לרגע אחד מהכאב העצום על האסון האישי שפקד אתכם, אני אוכל לנסות למרות שאני לא בטוח שיצליח. שאלת את עצמך, מה זה משנה אם יש השגחה או לא? מה אכפת לך? פשוט מאוד. האבל והצער של האבלים על הנפטר מתרחש לא רק בלב, הוא מתרחש גם בשכל. הלב הוא מלא בצער על עצם ההסתלקות של האדם הקרוב, והשכל הוא מתייסר בדרך אחרת, הוא מתייסר בשאלות של למה, ומה היה קורה אם, ולמה דווקא הוא. אתה יודע, אמרתי לו, אמרה לי פעם מישהי שאיבדה את הבן שלה בטיול אחרי צבא, משפט מצמרר. היא אמרה, אם הוא היה נהרג בצבא, לפחות הייתה משמעות למוות שלו, אבל למות בטיול, ככה סתם, לא שזה היה מחזיר לי אותו, היא אמרה, אבל לפחות, אהרון, לפחות למות בשביל משהו. אתה מבין, אמרתי לו, שאמא תגיד על הבן שלה משפט כזה, אתה יודע למה היא אמרה אותו? כדי להפחית את הכאב. נכון, זה שהוא מת, אי אפשר לעצור. זה לא מונע את הכאב על האובדן, אבל כשלמוות גם אין משמעות, הכאב מתעצם שבעתיים. כעת, אמרתי לו, אחרי שהבנו את זה, תחשוב לרגע מה היה קורה אם הקדוש ברוך הוא היה עונה לשאלות שלך. תאר לעצמך שהוא היה מסביר לך למה האדם שהיה כל כך קרוב אליך נפטר, ומה היה קורה, תחשוב, אם הוא היה מראה לך את הסיבות, את הצדק, את למה זה נכון שזה יקרה. גם אז היית ממשיך להצטער על האובדן, אבל לפחות היית יודע שהוא לא נפטר סתם, שיש סיבה, שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, שיש לו חשבונות, ובדיוק בגלל זה ניגשת אליי. אתה רוצה להבין איפה ההשגחה כדי לענות תשובות לשכל שמתיח בך, שאין השגחה והכל מקריות, ואז הכאב שלך מתגבר. עובדה, התפללתם, אומר לך השכל, עשיתם מעשים טובים, וזה בכל זאת לא עזר. לכן ניגשת אליי. אתה ניגשת אליי כדי לחפש את ההשגחה בתוך החושך, ולכן כשתגלה שהכל בחשבון, גם אם הכאב לא ייפסק, הוא בכל זאת יחלש קצת. זה נכון מאוד, הוא אמר לי, אבל זו בדיוק הבעיה. זה נראה שלא רק שלא
כל דבר קורה בהשגחה, אלא הפוך ממנה. הרי אמרתי לך, התחזקנו, התפללנו, ובכל זאת לא קרה כלום. אתה צודק, שוב אמרתי לו, במבט ראשון, זה באמת נראה כך, אבל יש לי שאלה. למה כשאני סיפרתי על ההשתלשלות של האירועים, היה לך ברור שמדובר בהשגחה פרטית? האם לא בגלל צירוף המקרים שקשה להעלות על הדעת? נכון. עכשיו תחשוב רגע, מה יקרה אם תגלה צירוף מקרים שקשה להעלות על הדעת? רק הפוך. מה יקרה אם תגלה שהאדם נפטר מן העולם, אבל בצירוף מקרים בלתי אפשרי? האם אז לא תראה שהכל בהשגחה, וזה למרות שהדבר הלא טוב קרה, ולא הטוב? אתה מבין? השגחה רואים גם כשרואים דברים לא טובים, וגם כשרואים דברים טובים, רק בהבדל אחד. כשהתוצאה טובה לנו, אנחנו מייחסים אותה להשגחה, וכשלא, אנחנו מייחסים אותה למקרה, וזאת למרות שמדובר בצירוף מקרים זהה בשני המצבים, וזה כבר כתוב מזמן בפרשת השבוע. בפרשת האזינו, כשמשה רבנו מתאר בפני בני ישראל את העתיד לבוא עליהם, הוא מלמד אותם יסוד חשוב באמונת ההשגחה, וכך הוא כותב: לו חכמו ישכילו זאת, יבינו לאחר איתם. איכה ירדוף 1,000 ושניים יניסו רבבה, אם לא קיצורה מחרם והשם מסגירם. אלא שכאן אמרתי לו, עולה שאלה גדולה. תגיד, בשביל מה צריך חוכמה כדי להבין את ההשגחה? האם צריך להיות חכם כדי להבין שהעובדה שהגעתי לכאן רק בגלל צירוף מקרים בלתי אפשרי של אירועים זו השגחה פרטית? אז למה משה קובע שכדי להבין את ההשגחה האדם זקוק לחוכמה? לא בגלל ההשגחה הגלויה, בגלל ההשגחה הנסתרת. כשדברים טובים קורים, אמרתי לו, בעקבות צירוף מקרים, כולנו מרגישים את ההשגחה. בשביל זה לא צריך להיות חכמים. את החוכמה צריך כדי להבין שגם צירופי מקרים שגורמים לתוצאות הפוכות ממה שאנחנו רוצים, הם גם בהשגחה פרטית. שגם כשאנחנו מתחזקים ולמרות זאת הטוב לא מגיע, גם זה בהשגחה פרטית. בפסוקים האלה משה רבנו מלמד את בני ישראל, שלמרות שכעת במדבר הם רואים את ההשגחה הולכת לפניהם, לא תמיד היא תראה כך. יהיו פעמים שההשגחה הגלויה תתגלה בצירוף מקרים בלתי אפשרי, אבל יהיו גם פעמים שההשגחה תתגלה מתוך הסתר, אבל באותו צירוף מקרים. וזה מה שכתוב בפסוק, איכה ירדוף 1,000 ושניים יניסו רבבה, אם לא קיצורם מחרם והשם מסגירם. יהיו ימים, אומר משה, שעם ישראל יגורש וירדף בידי אומות העולם, והצער והכאב יגרמו לבני האומה לתהות אם הקדוש ברוך הוא עדיין משגיח עליהם. ועל זה עונה משה, כפי שכותב הספורנו, איכה ירדוף 1,000? היה להם להבין שאין זה בטבע שירדוף 1,000. הגיוני שאחד ירדוף 1,000, ששניים יניסו רבבה, שואל הספורנו? ממש לא. ואם זה בכל זאת קורה, גם אם התוצאות לא טובות, אות היא שמדובר בהשגחה. בפסוקים האלה אומר הספורנו, משה רבנו מבאר שההשגחה מתגלה תמיד כשצירופי מקרים הופכים לבלתי אפשריים, וזה בלי כל קשר לתוצאות ובלי כל קשר לשאלה אם התוצאות תואמות את הרצון שלנו או הפוך. הבנת? בפרשת השבוע משה מלמד שגם העובדה שהגעתי לכאן מלמדת על השגחה פרטית, אבל באותה מידה ובאותה נשימה גם העובדה שלמרות כל התפילות והקבלות, אתם בכל זאת קמים כעת משבעה. שאין מקרה בעולם שיש השגחה פרטית גם לטוב, אבל גם למוטב. זה לא שלפעמים יש השגחה ולפעמים אין, אמרתי לו. תמיד יש, אלא שלפעמים היא נראית מתוך גילוי, ולפעמים מתוך הסתר, וההבדל ביניהם הוא שבשביל לראות את ההשגחה מתוך גילוי, כמו שאמרנו קודם, לא צריך חוכמה, אבל כדי לראות אותה מתוך הסתר, צריך ועוד איך. לכן אמר משה רבנו, לו חכמו ישכילו זאת, כי כדי לראות את ההשגחה מתוך הצער ומתוך האבל, האדם נדרש לחוכמה שמקורה בשכל. הבעיה היא שכשהאדם נמצא בצער, הלב מתגבר על השכל, ולכן הוא לא רואה את ההשגחה. אחרי חודש הגעתי ל30. הפעם הם ארגנו הרצאה עם הרבה משתתפים לעילוי נשמת הנפטר, ואז כשסיימתי, הבחור ניגש אל היישוב. הכאב לא עבר, הוא אמר לי, אבל אחרי שדיברנו,
ניסיתי להתאמן, ניסיתי לראות את ההשגחה, כמו שאמרת, גם מתוך אסתר, אבל את האמת, אהרון, לא הצלחתי. אתה יודע למה? כי כל פעם שניסיתי למצוא אותו מתוך אסתר, הקדוש ברוך הוא התעקש לחייך אליי. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.